נפתור שאלה בפרבולה, השאלה הולכת ככה, מצא את משוואתו של מתאר בפרבולה y שווה, y בריבוע שווה 12x, שאמצעו בנקודה 4-3. מצא את משוואתו של מתאר בפרבולה y בריבוע שווה 12x, שאמצעו 4-3. מה זה מתאר של פרבולה? זו הפרבולה הקנונית שלנו, זו המשוואה שלה. מתאר זה ישר שמחבר שתי נקודות על פרבולה, למשל זה. זה מתאר. או זה. לא משנה, מחבר שתי נקודות על הפרבולה. אמצעו 4-3. אז זה האמצע איפשהו. אני לא יודע איפה. אז יש פה שתי נקודות קצה AB שמרכיבות את המתאר הזה. בואו נראה איך מתמודדים עם שאלה כזו. רוצים את המשוואה של הישר הזה. כדי למצוא משוואה, אנחנו צריכים שיפוע ונקודה. שיפוע ונקודה. AB יש לנו נקודה עליו, אז מה שאנחנו צריכים זה רק שיפוע. עכשיו בפרבולות אנחנו רוצים לסמן נקודה על פרבולה, אנחנו נעשה את זה בדרך הזו. אם עד עכשיו התרגלנו לסמן את X ב-T ודרכו לבטא את Y, כמו במשוואת ישר, Y שווה 2X פלוס 1, אמרנו X שווה T, יש נקודה שבה X שווה T, אז ה-Y יהיה 2T ועוד 1. פה דווקא נעשה הפוך. דווקא את ה-Y נקרא לו T, ה-y של הנקודה יהיה t, ומה יהיה ה-x? שימו לב, נציב t במשוואה, במקום y, t, t בריבוע שווה 12x. אז ה-x זה t בריבוע חלקי 12. אז זה דווקא t בריבוע חלקי 12. כנ"ל גם את נקודה b נבטא, אבל הפעם באמצעות האות m. ה-y יהיה m, ה-x יהיה m בריבוע, חלקי 12, בדיוק מאותה סיבה. אז ביטאנו פה שתי נקודות, ובעזרתן אנחנו רוצים למצוא את שיפוע הישר. AB. אוקיי, בואו נראה דבר ראשון, שיפוע. שיפוע של נקודה, אני אשנה את זה באות אחרת, שיפוע, סימנתי באות M. שיפוע של נקודה באמצעות, שיפוע של ישר באמצעות שתי נקודות, עושים Y פחות Y חלקי X פחות X. y פחות y, t פחות m, חלקי x פחות x, t בריבוע חלקי 12, פחות m בריבוע חלקי 12. עכשיו שימו לב מה אני הולך לעשות. t מינוס m, חלקי, אני אשים את זה, יש להם אותו מכנה, אז נשים אותם יחד. t בריבוע מינוס m בריבוע חלקי 12. שווה, אני ממשיך. לפי כלל האוזן, פה נניח יש 1, אז זה עולה לפה, וה-12 עולה לפה, אז יש לנו 12 כפול t מינוס m, זה עלה למונה, חלקי t בריבוע מינוס m בריבוע. זו נוסחת כפל מקוצר, נוסחה להפרש ריבועים, אפשר לפרק אותה בצורה הבאה. את זה נשאיר. זה a בריבוע מינוס b בריבוע, כלומר היא מתפרקת ל-t מינוס m, t פלוס m. ואז אפשר לצמצם זה עם זה, וקיבלנו שבעצם השיפוע זה 12 חלקי t ועוד m. 12 חלקי t ועוד m. נרשום את זה. ביטלנו את השיפוע. 12 חלקי t פלוס m. אוקיי, תמיד אנחנו רוצים למצות את כל הנתונים בשאלה, אז אמרו לנו שהנקודה 4-3 היא אמצע הקטע. אמצע הקטע זה בעצם ה-x הזה ועוד ה-x הזה לחלק ל-2 שווה ל-4, או ה-y הזה ועוד ה-y הזה לחלק ל-2 שווה ל-3. אני אתחיל דווקא מה-y, כי ה-x קצת מסובך לנו, t בריבוע חלקי 12 ועוד n בריבוע חלקי 12. נתחיל מהפשוט, t, ה-y הזה ועוד ה-y הזה, חלקי 2, שווה ל-y של האמצע, שווה ל-3. נכפול כפול 2, נקבל ש-t ועוד m שווה 6. רגע, הנה השיפוע, הוא בנוי מ-12 חלקי t ועוד m, כלומר 12 חלקי 6. שזה 2. זהו, מצאנו את שיפוע הישר AB. ואם יש לנו את השיפוע, אפשר בנקודה, אפשר להציב במשוואת ישר. y מינוס 3, את הנקודה ואת השיפוע, שווה שיפוע m x מינוס 4. נסדר את זה, זה y מינוס 3 שווה 2x מינוס 8. נעביר מינוס 3 לצד השני בפלוס, זה יהיה y שווה 2x מינוס 5. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה ביי ולהתראות.